אנשים שהבינו מסר, למה אתה מקלקל אותו, למה? למה? רבותיי, יש אדם מתחזק, למה אתה כזה פרא אדם הולך לקלקל לו את זה? לא משנה מה אתה, אתה לא דתי, לא יודע איך קוראים לך. מה זה משנה? חבר שלך הלך להתחזק, לחזור בשביל, למה אתה מקלקל לו? דתיים האלה, למה? למה אתה עושה את זה? על מי צחקת? על הדתיים? צחקת על הבורא יתברך. רבותיי, תראו לכם, מי שצוחק על מי שחזר בתשובה, לא צוחק עליו, הוא צוחק על הבורא. אם מישהו עכשיו הולך לעבוד אצל מישהו, ואני אומר לו, מה הלכת לעבוד אצלו? איזה דפוק, על מי צחקתי? עליך או על המעביד? על המעביד. מי שצוחק על מי שחוזר בתשובה, על מי צוחק? מה, אתה הולך אליו? מה, אתה טמבל? על מי דיברת? סליחה, סליחה, על מי דיברת? חרום חרותיים תלך לרב שיברך אותך בשם מי? בשם מוחמד או בשם הבורא? שאלתי. למה? למה? מה, אתם חושבים שהמילים שאני אומר עכשיו הן רחוקות מהמציאות? הן מציאות. אף אחד לא חושב לפני זה. מי שישמע אותי עכשיו, אולי דרך האינטרנט, לא יודע איפה, ישמע אותי, יגיד, בואי נה, הוא צודק. אבל למה הוא עושה את זה בכל זאת? לא מדעת ידבר איוב. זה לא מדעת. הוא משטוף מוח, הוא רואה טלוויזיה, הוא רואה אינטרנט, הוא שומע חרדים, חרדים. אז יוצא לו אוטומטית. מישהו פעם עצר לחשוב באמת מי זה התורה הזאת? מי עומד מאחורי התורה? מי עומד מאחורי הרבנים? מי עומד מאחורי? יש בורא עולם. יש מנהיג לבי, יכול להיות שאחד, אותו אחד שצוחק על החבר שלו, צוחק עליו, תראו אותו, שאתה בא שבו נעד עושה ככה, איך זה יכול להיות? מה אתה, חי במה? מה אתה? אתה בן אדם שיש לך פיצול אישיות, מה אתה, לעתים חלים, לעתים שותה, מה אתה נורמלי? לא, רבותיי, זה לא סתירה, תדעו לכם, זה לא סתירה, הוא לא מבין מה הוא עושה, האמינו לי, רבותיי, אתם לא מבינים, אנשים מתהלכים ברחובות, לא יודעים, לא ידעו ולא יבינו בחושך התהלכו, לא מבינים מה הם עושים. אין אנשים רעים, תכניסו לכם לראש טוב, אני אומר לכם את זה באחריות מלאה. גם זה שרצח, אין אנשים רעים, דעו לכם, גם הרוצח, גם הנרצח, גם כל החבורה, הם לא רעים, הם פשוט נשלטים בידי כוחות אפלים. אל תנסה לקחת כלב ולהציק לו ולהציק לו ולהציק לו ולהציק לו, והוא ינשך אותך, אחר כך תגיד למה הוא נשך אותי. אתה הוצאת ממנו את הרע, הכלב יכול להיות בסדר. זה לא פייר לקחת אריה ולכת להתגרות בו להגיד למה הוא טרף. מה אתה רוצה ממנו? בתי מתגרים ביצרים של הבחורים האלה בכל מיני סרטי תועבה. מה אתה מתפלא שיש אונס? מתגרים ביצרים האפלים שלהם, מראים להם כל מיני תוכניות, מסור, פסור. מה אתה מה אחר כך אתה שואל למה? איך הם רצחו בצורה כזאת? איך הם עשו דברים כאלה? איך? הוא ראה סרט! ואמרתי לכם לא פעם ולא פעמיים, מאות פעמים שאנשים התוודו, ראיתי ככה בסרט, עשיתי בדיוק כמו בסרט. אז למה אני צריך שיהיה לי סרט בבית? למה הטלוויזיה תהיה מרכז חיי? למה זה יהיה המרכז של הבית, המזרח של הבית זה הטלוויזיה? וכל המגדיל אותה הרי זה משובח, שהוא חזון איש על כל הקיר, אשרה ואשרי חלקו. זה מובטח לו שהוא בן. שם יצילנו. שם יצילנו. על זה ידבו כל הדבים. רבותיי, זה כל אחד צריך לפתוח את הראש שלו ולשאול את עצמו, למי אני רוצה להיות שייך? עלינו אתה עם לצרנו, אתה רוצה להתחבר לקדושה או בר מינה לסדרה אחרה.